בוקר טוב, יום שישי, מסכת נזיר דף סמך. הסיפור הזה של נזיר טהור שהוא ספק טמא, ספק מצורע, הברייתא מביאה את כל התגלחות שהוא צריך לעשות, ארבע תגלחות, ואת הקורבנות. זו תופעה מעניינת לבדוק איזה קורבנות הוא מביא בכל פעם, כי הרי אנחנו כאן משקללים כל הזמן ספקות. תגלחת ראשונה מביא ציפורים, דחתת העוף ועולת בהמה. בואו נעצור לרגע בדבר הזה. לכאורה, למה הוא מביא עולת בהמה? כי אולי הוא נזיר טהור. אז הוא עושה תנאי ואומר ככה, אם אני נזיר טהור, אז אני מביא עולת בהמה. אם אני לא טהור, אז אני מביא עולת נדבה. טוב, לפי אותה צורת מחשבה, אפשר גם היה להביא קורבן שלמים. ולומר, אם אני נזיר טהור, אני מביא את זה בתורת חובה, ואם אני לא נזיר טהור, אני מביא את זה כנדבה. תוספות אומר שעקרונית באמת אפשר היה לעשות את זה. אבל לא הצריכו אותו לעשות את זה, אלא עם קורבן אחד, כדי שיוכל לגלח עליו. תוספות במקום אחר, במסכת נידה, אומרים שהוא לא יכול להביא שלמים מספק, כיוון ששלמי נזיר טעונים תנופה, וספק מצורע אינו יכול להניף, אז מכיוון שספק מצורע לא יכול להניף, כי הרי הוא לא יכול להיכנס, אז ממילא לא חייבו אותו להביא שלמים. או אולי בגלל ששלמי נזיר טעונים לחם וזרוע בשלה, ושלמים כאלה עם לחם וזרוע לא באים בנדבה. אז זה כמובן נפקא מינה העצומה לדינה בין התירוצים השונים. תוספות שואלים, אבל עוד שאלה, הוא מביא חטאת העוף, למה הוא לא מביא עולת העוף? יש בדבר הזה כמה שיטות. תוספות אמרו, בגלל שמספק לא הצריך אותו להביא את זה. הרמב״ם אומר שהוא לא מביא עולת העוף כי זה לא מעכב, בניגוד כנראה לחטאת העוף. אבל הכסף משנה שואל, אז מה אם זה לא מעכב? סוף סוף שיביא את זה ויתנה שאם הוא צריך הוא מביא, ואם הוא לא צריך זה יהיה נדבה. יש לזה כל מיני תירוצים באחרונים. הרשש כותב, בתורת קנים כתוב שעולה של נזיר טמא, למרות שצריך להביא עוף, ולכאורה עולת העוף יכולה לבוא בנדבה, כיוון שהיא באה גם בנדבה, ממילא הוא יכול להביא עולת בהמה תחתיה. כלומר, באמת עולת הבהמה היא יכולה לחשב תחתיה, זה לא שהתורה אמרה דווקא עולת העוף. כיוון שזה יכול לבוא נדבה, אז גם עולת בהמה יכול לבוא תחתיה. אוקיי, אז זאת הערה שנייה. שאלה שלישית שהאחרונים שאלו, היא השאלה הבאה. כן, השאלה הבאה היא, איך בכלל הוא מביא עולת בהמה? הרי הוא ספק מצורע, ומכיוון שהוא ספק מצורע, הוא ספק מצורע, ספק נזיר טהור. הרי יכול להיות שהוא נזיר טהור ואסור בתגלחת עד שיביא קורבן נזירות של טהרה. עכשיו, ההלכה הרי אומרת, מצורע, האם מותר לו לשלוח את הקורבנות שלו? והגמרא אומרת, שבזמן שהוא ראוי לביאה, ראוי להקרבה, אינו ראוי לביאה, אינו ראוי להקרבה. זאת אומרת, שמצורע אינו ראוי לביאת מקדש, הוא לא ראוי להקרבה. אז אם כן, איך הוא יכול להביא את הקורבנות שלו לפני התגלחת השנייה? הרי כל עוד הוא לא עשה את התגלחת השנייה, הוא ספק מצורע. ספק מצורע לא יכול לשלוח את קורבנותיו. אז יכול להיות שהעמדה הזאת היא עמדה ייחודית של רבי שמעון, והיא באמת לא העמדה המקובלת. יכול להיות שבאמת אפשרות שנייה, שבאמת נכון שהמצורע באמת אסור לו לשלוח את קורבנותיו, אבל אם הוא עשה את זה בדיעבד, זה מועיל. יש תירוץ שלישי שאומר שיכול להיות שמה שהמצורע לא משלח את קורבנותיו, זה דווקא את קורבנות המצורע.
אבל כל עוד הוא לא עשה את התקלחת, אבל קורבנות אחרים הוא יכול לעשות, וממילא זה יעזור לנו גם כאן. שלום שלום.